כל הכבוד ששאלת את השאלה המתבקשת, מתי הוקם אש"ף. אנחנו רואים כאן שאין שום נכונות לקחת אחריות בצד הפלסטיני. והם באמת חוששים מנתניהו, כי הוא יודע לנהל את המסע ומתן כפי שצריך, בלי אשליות, עם חיבור של העניין הביטחוני לשטח ולא סתם הזיות. אני יכולה להגיד לך שאפילו בכנסת, חברי כנסת מהרשימה המשותפת, כמו ג'בארין, כמו חאג' יחיא, כמו אחרים, לא, כשהם אומרים שתי מדינות, הם לא אומרים לשני עמים, הם לא מוכנים להוציא מהפה את המילה מדינה יהודית. אני יכולה לומר לך שבאופן אישי, אני יודעת שראש הממשלה רוצה בכל מודו שיהיה איזשהו הסדר עם הפלסטינים. אני לא מדברת על הסכם שלום, אבל איזה הסדר שכולנו נוכל לחיות איתו, והעניין הביטחוני יהיה ראשון במעלה, זה משהו שחשוב גם לראש הממשלה ולליכוד בכלל. העניין הוא שאנחנו לא מוכנים להשלות את עצמנו. כשמדברים, כשנביל שעת, עכשיו בהקלטה שאתה הבאת, מדבר על זכות השיבה, שזה ברור שזה קריאה להשמדתה של מדינת ישראל, אז אני יכולה לספר לך שאני כראש המשלחת שעוסקת בעניינים הביטחוניים וראש משלחת קבועה מטעם הכנסת, אני הולכת עכשיו עם ערכה של תמונות של מחנה פליטים בירדן, מחנה פליטים בסוריה, מחנה פליטים בטורקיה, כולם פליטים סורים, ואני מראה להם את המגדלים בשועפאט, ולצד זה אני לוקחת את הבית של אמא שלי, בית מאבן שילדה עומדת לידו, אמא שלי בשנות ה-40, כשאני אומרה להם מה אנחנו עזבנו שם באל-אלוויה, שזה היה בברלי הילס של בגדד. אנחנו היינו מוכנים ללכת לסידור של שתי מדינות לשני עמים, כשהשליטה הביטחונית היא בידי ישראל. אנחנו לא מוכנים להיכנס לאשליה או לאזדיזציה של השטחים. אנחנו יודעים שהתאום הביטחוני הוא מאוד מאוד עבור הפלסטינים לא פחות מאשר עבור הישראלים, כי אבו מאזן לא ישרוד. מה שיהיה שם החמאס ייקח, בדיוק כמו שהייתה החתרנות של החמאס, אנחנו רואים את זה גם מדי פעם, חוליות של חמאס שנתפסות. תראה, אני מתרשמת שיש רצון כן, ואמיתי גם להבין את הצד שלנו ואת החוסר נכונות שלנו, לסכן את אזרחי ישראל, אלה שרצים אחריהם מסכנים, דורסים אותם, מתפוצצים עליהם ודוקרים אותם, וכל מיני טרור שהיום אנחנו רואים שהעתיקו את הסטארט-אפ הפלסטיני הזה גם לאירופה. לכן אני יודעת שכדור הפארץ, שהוא ראש קלאב האסיר, צריך היום לדאוג מחוק טיילור פורס שעבר בקונגרס האמריקאי, ואומר שאם הם ימשיכו לתמוך ולשלם כספים לטרוריסטים, לא יקצבו להם את כל המענקים. אני גם לא מגיעה להפגנות ליד ביתו של היועץ המשפטי לממשלה, אני נגד ההפגנות הללו, מימין ומשמאל, אני חושבת שזה חמור מאוד. אני אתמול ראיתי את השלט מנדלבליט עבריין, אני פשוט הזדעזעתי מזה. אני לא מגיעה גם להפגנות, לא מימין ולא משמאל, ליד ביתו של היועץ. אני חושבת שזה חמור. אני חושבת שאסור להפעיל לחץ על שלטונות החוק. לא יכול להיות שיוצאים בקרזות, נתניהו השם עד שיוכח אחרת. יש כאן גישה שהיא גישה שמטילה טרור ואימה על שלטון החוק, ואני חושבת שזה רמו. אני יכולה להגיד לך שבאופן אישי אין ספק שיש גם בתקשורת כאלו שיוצרים אירועים שהתייחסות שלהם היא מאוד חד-דדית, היא מאוד סלקטיבית גם בדיווח, ושלא באמת זו עיתונות חוקרית. יש כאלה ויש כאלה, כמו שבכל מקצוע יש טובים יותר וטובים פחות, הוגנים יותר והוגנים פחות. אי אפשר להגיד שהתקשורת היא מורמת מעם במקרה הזה, או נטולת אג'נדה.